החלק שאני הכי אוהבת בעבודה שלי זה קודם כל להיות חלק מממש תהליך של בן אדם, להיות שותפה שלו בעצם למסע הזה, וחיוך, החיוך. אני אוהבת להגיע לפה, אני חושבת שהמקום הזה הוא ממש כמו בית, ממש משפחה. השינוי הכי בולט בין היום הראשון שמטופל מגיע לפה לסיום התהליך או לאמצע התהליך, אני חושבת שיש איזו תחושת מסוגלות, של אם הייתי סקפטי בהתחלה לדברים שאני יכול או לא יכול לעשות, אז פתאום תרגיל שאני אתן הוא פתאום כבר לא כזה מפחיד, ובאמת איזו תחושה שאני מסוגל לעשות את זה, אני יכול לעשות את זה. הסוד של שיקום מוצלח בעיניי זה שילוב של מקצועיות לצד כיף. אני חושבת שאם השיקום בסוף הוא לא יהיה כיף וחווייתי, הוא גם לא תמיד כיף, אבל אם אנחנו נשאף לזה שהוא יהיה באווירה טובה, עם דברים מעניינים ודברים שרלוונטיים ונוגעים כמה שיותר, אני חושבת שהשיקום יהיה הרבה יותר מוצלח.